הזחל דרך 5 תפוזים. 1, 2, 3, 4, 5, אבל עדיין היה רעב. ביום שישי הוא זלל וזחל דרך עוגת שוקולד, גביע גלידה, מלפפון חמוץ, גבינה צהובה, פרוסת נקניק, סוכריה על מקל, עוגת דובדבנים, נקניקייה, עוגיה ופלח אבטיח. ובאותו הלילה היה לו כאב בטן. אוי, כאבה לו בטן. כן, כאבה לו בטן, נוגה. לא צוחקת עליו, כאבה לו בטן. מצחיק שקרה לו בטן? זה מצחיק אותך. כן? כאבה לו בטן. צוחקת עליו. למחרת שוב הגיעה שבת. הזחל זלל דרך עלה אחד ירוק ויפה, והרגיש הרבה יותר טוב. עכשיו כבר הוא לא היה רעב, וכבר לא היה זחל קטן. הוא היה זחל גדול ושמן. הוא בנה סביב עצמו בית קטן שנקרא פקעת, ונשאר בתוכו 2 שבועות ויותר. ואז הוא חרסם חור בפקעת, פרץ לו דרך חוצה, הוא היה פרפר נהדר. פרפר נהדר. פרפר. הזחל היה פרפר. לילה טוב לזחל הרעב. שהוא עכשיו פרפר. הזחל עכשיו פרפר. לבריאות.